מאחורי התיעוד הזה שהצית את פרשת יובל קסטלמן מסתתרת שורה של מחדלים. הירי של החייל אביעד פריג'ה ביובל קסטלמן הגיבור, שנטרל מחבלים בכניסה לירושלים והתחנן על חייו, נצרב בזיכרון, בעיקר בגלל מה שקורה אחרי הירי, הטיוח וההסתרה. עומק המחדל בפרשת מותו של יובל קסטלמן ממשיך להתגלות. היום הורה פרקליט המדינה על בדיקה סוף סוף של מח"ש. הערב אנחנו חושפים את העדויות מתוך המחלקה לחקירות שוטרים. במרכז הבדיקה, ראש צוות החקירה בתיק, רב פקד נדב קוגן. כבר מהרגע הראשון, התנהלות המשטרה מתגלה כבעייתית. כך מתאר בעצמו קוגן בעדות. החוקרים שלנו חוזרים מהזירה, שם נתנו להם אקדח, ארנק ומפתחות. בארנק יש את הפרטים של יובל קסטלמן. בדיעבד הוא פונה כאלמוני, וגם לבית החולים הגיע כאלמוני. זה מה שהיה בתוך הארנק שלו. הוא לוחם, הנה רואים. בזמן שקסטלמן מפונה לשערי צדק כאלמוני, החפצים שלו מגיעים למשרדי ימ"ר ירושלים, שיוצרת קשר עם אביו. אנחנו נתנו מהצפון, אנחנו בדרך לעין כרם, לא יודעים. התקשרתי לעין כרם ואמרו שהאלמוני הוא לא יובל. קוראים לו אבידן, פונו גם לשערי צדק חלק. בשלב הזה יובל קסטלמן נלחם על חייו, אבל אף אחד לא יודע איפה הוא נמצא. קוגן מספר בעדות על הפעם הראשונה ששמע את שמו. פנה אליי מישהו שאיני מכיר בשם קובי מהמטה הארצי, כדי לבדוק על בחור בשם יובל קסטלמן, שנבדוק באיזה בית חולים הוא נמצא. פניתי למנהלת הטראומה בעין כרם שאני מכיר מהעבודה, וביקשתי שתבדוק האם יש להם קסטלמן. היא בדקה ושלחה לי הודעה. אצלנו הוא בהתאוששות. העברתי לאותו קובי שכנראה כבר בקשר עם המשפחה, ומסרנו למשפחה שטיסה לבית החולים עין כרם. משפחת קסטלמן מבינה שהוא בשערי צדק ולא בעין כרם. באופן אבסורדי, משה, אביו, הוא זה שמדווח לחוקרי המשטרה על מצבו של בנו. שלום, זה משה קסטלמן, אבא של יובל. כן, כן, כן. אני מאשר שהוא במצב מאוד קשה, קריטי, במצב קריטי פה, ועכשיו עוד מנתחים אותו. זהו, אנחנו פה. איפה נפצע? איפה נפצע בכל הגוף. העניין הזה שמשעה 7:40 עד השעה 5, כן. החלת להיות בירושלים. נכון. החלת להגיע לבית חולים. החלת... להיות איתו. לתפוס את היד שלו. נכון. בסדר? נכון, זה לא... רק את זה. בשלב הזה, איש לא שיער לעצמו שהחייל פריג'ה הוא זה שיערה ביובל. הסרטון המזעזע בו אפשר לראות את הירי לכיוון יובל ונחשף כאן בחדשות 13, מגיע לקוגן עוד באותו היום, שלא מייחס לו חשיבות מיוחדת. סמוך לשעה 4 אחר הצהריים, ראש לשכת החקירות במרחב ציון שלח לי סרטון שמישהי מצלמת, ששם רואים את החייל מבצע את הירי כשעומד מול יובל. התקנתי את דני, ראש המפלג, שיש איזה סרטון שרואים חייל יורה בבן אדם, שמסתבר שהוא אזרח. הראיתי לו את הסרטון והמשכנו בחקירה רגילה. הם היו אמורים להבין מיד באותו שלב שמדובר בירי פלילי, לא מדובר בירי שקשור לפיגוע, אלא בירי מטעמו של חייל. והדבר החמור הזה חייב אותם להורות מיד על חקירה פלילית, לעצור מיד את החייל היורה. עוברות כמה שעות וב-11 בלילה נאלצו בבית החולים לקבוע את מותו של יובל. כאן מתחילה שרשרת מחדלים שבמרכזה, במזכר שמחבר קוגן, נכתב שבגופו של קסטלמן לא נמצאו כליים, ולכן שוחרר לקבורה בלי נתיחה שלאחר המוות. אבל בדוח ה-CT שנחשף בחדשות 13, נקבע במפורש כי נמצאו פרגמנטים מתחתיים בגופתו. בעדותו, הוא מספק נימוק מעניין. בסיטי היה כתוב בחלק מהמקומות פרגמנטים מתחתיים, שזה בדרך כלל רסיסים. אם יש כליים, אז אמור להיות כתוב קליה או חלקי קליה. זה מבדיקה שעשיתי מול הרופא המחוזי של המשטרה. למרות זאת, הוא אפילו לא חושד. יממה אחרי שכבר חתם על המזכר, הוא מתקשר לסגן קצין הביטחון של שערי צדק, ומבקש ממנו לאשר שהרופא הודה שאין כליים בגופו של יובל. דיבר איתי ראש ימ"ר וביקש לבדוק האם יש כליים שאולי הוצאו מהגופה והעבירו את זה לקבת בית החולים. באירוע ירי, אם יש כליים שמוציאים מהגופה במהלך ניתוח, מעבירים את זה לקבת בית החולים שמעדכן את המשטרה. התקשרתי לקבת ושאלתי אותו, האם קיבלת לידיך כליים מהניתוח של יובל? הוא ענה לי שלא קיבל כלום, כי לא היה שום דבר. הוא אמר לי שהמנתח דוקטור שוורץ אמר לו שהוא ניתח את יובל הרבה זמן ולא היה שום דבר. דוקטור אלון שוורץ מיחידת הטראומה בשערי צדק טען מהרגע הראשון. מעולם לא טענתי שלא היו כליים בגופתו של יובל קסטלמן. וגם לקבת יש גרסה אחרת. לא הגיעו אליו כליים, אבל קוגן גם לא דיבר בעצמו עם הרופא. קוגן דיבר איתך, נכון? אז הוא טען שאתה אמרת לו שהרופא אמר לך שאין כליים בגופה של יובל. זה לא נאמר בטוח.
נשאל אם היו כלואים שהוציאו והביאו לנו לביטחון, אז נאמר שלא היה כלואים, לא הביאו. כן, אבל לא אמרת לו שאלון שוורץ אמר לך, זה יתקן אותך. הוא גם לא היה מעדכן אותי, כי זה משהו רפואי. אני כבר הייתי בבית בזמן הזה. אה, כשהוא התקשר אליך היית בבית בכלל? הוא דיבר איתי בפעם הראשונה ביום שישי בצהריים. והנה מה שקוגן אומר בעדות. עוקר ממחש. אתה טוען שביום שישי שוחחת עם סגן הקבט ועם הדוקטור שוורץ בעניין הכלים בגופה. האם אתה זוכר בוודאות כי שוחחת איתו באותו יום? קוגן, אני דיברתי בטלפון עם הקבט, שאלתי אותו לעניין הכלים, והוא אמר לי שמנהל הטראומה דוקטור שוורץ נמצא פה לידו ונתן לי לדבר איתו מהטלפון שלו. ואני שאלתי את דוקטור שוורץ אם היו כלים בגופה, והוא ענה לי בשלילה. עשיתי היה פה, עשיתי היה אצלהם בהתחלה. וכתוב שיש שם גופים התחתיים, גם גדולים, די גדולים. אז הפרקליטות הצבאית, הם מתקשרים ואומרים לנו, לאור הממצאים האלה, אז אנחנו חושבים בהחלט שיש משנה צורך לבצע את הנתיחה עם כל הכאב, ואז נתנו בעצם את ההסכמה. לאורך כל העדות הוא מסביר כי הסיבה שלא שלח את הגופה לנתיחה, הייתה שילוב של הפרטים שידע והלחץ של המשפחה. אלא שהמשפחה בכלל לא ביקשה למהר את הקבורה. אבל מה שמדהים עוד יותר הוא העובדה שהוא מאשר כי אישר לגורם חיצוני, מתנדב בזיהוי הפלילי של המשטרה, לחתום בשמו על שחרור הגופה לקבורה. אז באותו הלילה אמרת לי שאבא דיבר איתם, גם היית עד לאירוע, שהוא אמר שהוא לא מעוניין בנתיחה, שהוא באדם דתי ולא רוצה נתיחה. כי הם רוצים להעלות אותה לקבור אותה בצפון. מי האנשים האלה שהיו שם שדיברו איתו? זה הרב של הבית חולים? כן. אבל אתה זוכר בוודאות שהיית שם והם אמרו ש... כן, דיברו... אני שמעתי את זה. שדיברו עם הרב וגם עם הרופאים, והוא אמר שהוא לא מעוניין בנתיחה? כן. בפועל, מה שקרה זה שאני אישרתי לו לחתום בשמי. יש מסמך מובנה שנמצא בבית החולים. הוא שלח לי את המסמך לבקשתי, ואני עברתי עליו ואישרתי לו לחתום בשמי. יום אחרי האירוע, אחרי חשיפה בחדשות 13 של התיעוד, המשטרה הצבאית החוקרת פתחה בחקירה ופנתה לקוגן. אז הם החלו לבקש ממנו יותר חומרים. הוא מודה בעצמו ששינה את הפרטים באחד המסמכים. ביקשו מזכר שרשמתי לפני כן מדוע לא הייתה נתיחה לבית המשפט עבור הערכת מעצר של החייל. היה לי מזכר שרשמתי אותו לפני כן. לשאלתך, ייתכן וחלק מהסעיפים הוספתי מאוחר יותר, בעקבות בקשה של מצח לבית המשפט, שיהיה להם מסמך לערכת מעצר, ואת תאריך המסמך לא שיניתי. מה עוד צריך לקרות ומה עוד צריך לגלות בשביל שהחקירה הזאת תתעורר, ובשביל שימצאו את האשמים ושיעמידו אותם לדין, כי זה אין סוף, מה שאנחנו, המשפחה הזאת, עוברים, זה לא נתפס. אחרי כל הכשלים הללו, המחלקה לחקירות שוטרים סגרה את התיק נגד השוטרים שהובילו למסמוס החקירה. בית משפחת קסטלמן עדיין מאמינים שאפשר לשנות את ההחלטה ולהעמיד את השוטרים המוערבים לדין. הצדק שהם מאמינים שמגיע להם.